מי שהגיע אמש לדיזינגוף סנטר בתל אביב היה כנראה עד לאליפות הארץ בסטאקינג, ספורט ייחודי המשלב מוטוריקה עדינה וזריזות ידיים והכל עם כוסות פלסטיק. רפי ברבירו ליווה מקרוב את האליפות המותחת, אל תמצמצו. שימו לב, הקטע הבא אינו בהילוך מהיר. אולי זה ייראה לכם ילדותי ופשוט, אך מדובר במשחק. סליחה, ספורט. זה ספידסקס. זה כוסות מיוחדות שעושים איתם כל מיני מגדלים מיוחדים. ככה זה עובד. לרשות המתחרה עומדות 12 כוסות ספידסקס. המטרה? להרום פירמידות מהכוסות, ואז לאסוף לפי מחזורים ידועים מראש, במהירות מרבית כמובן. 533, והשיא שלי הוא 847. השיא שלי במחזור המלא זה 794. זה די היה מכזה התמכרות בן רגע, אני פשוט התחלתי להתאמן ולהתאמן ולהשתפר. וגם היו לי חברים באינטרנט שתמכו בי ועזרו לי. ובסופו של דבר הגעתי למה שאני עכשיו. ספורט הסטאקינג נולד בארצות הברית לפני יותר מ-14 שנה, ויש לא מעט מדינות שאפילו הקימו ליגה רשמית. אך לארץ הקודש הוא הגיע רק אשתקד. שמעתי בכל אלו ביוטיוב שעושים את זה כל כך מהר, אז התחלתי עם כוסות חד פעמיות, ואז בסוף אבא שלי קנה לי כוסות, והתחלתי להתאמן, ואז התחלתי להשתפר. יש בעולם גם מבוגרים, זה עולה עם הגיל, זאת אומרת הילדים האלה שמחר יהיו בתיכון, אז קרוב לוודאי שיביאו את זה איתם לתיכון. במקרה הזה, העץ לא נפל רחוק מהתפוח. כשהתפוח מלמד את העץ טכניקה מהי. כל הכבוד, כל הכבוד. 15. יש לך עתיד בזה? לא, ברור שלא. את העתיד שלי כבר בניתי. לא יאה ולא נאה לצחוק על אמהות, כנראה שלילדים יש יתרון במשחק. אתה לוקח כוס אחד. כן. שם את המצב, ואז את השנייה שם מהם. בבקשה, נסיון מספר אחד. רגע, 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 חזור, חזור. טוב, ככה זה לא ילך, אבל קבלו כמה עצות מאלוף ישראל. אני מנסה להתאמן כמה שאני יכול, אני מנסה להיות מתמיד ומהיר ולא להילחץ. זה די המפתח להצלחה בספורט הזה. אז ילדים, אל תנסו את זה עם כוסות הזכוכית בבית. ובבקשה, לא בין 2 ל-4. שלף שטונדה בכל זאת.